קהל נכבד, אתם, שכל אחד מכם הוא בטח איזה בן של בטח איזה אבא, כמו שתמיד לעת עתה היה. תראו נא בעין יפה, משם, מן האפלה, את מאמצינו הדלים להציג עכשיו דו-קרב, בין אבא אחד מסכן לבין אחד לא פחות מסכן. הסמטאות האפלות של הלב האפל, מאחורי הדלתות השחורות של המוח הפעיל, בדרך אל האופרה של המוות.
Lernt mit Freude.
האפלות של הלב האפל, מאחורי הדלתות השחורות של המוח הפעיל, בדרך אל האופרה של המוות.